אהלן חברים, אני בדרך כלל אומר לכם, תתאמנו בכל מקום, בכל זמן. אז עכשיו אני ברכבת, וכביכול, אין לי אפשרות להתאמן. אז זה טעות. עכשיו אני אלמד אתכם איך אפשר להתאמן גם בישיבה, בצורה מאוד נוחה ומאוד קלה. תסתכלו על הבטן שלי, נפח אותה, ומכופף אחת, שתיים מוציא אוויר, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, מנח. אחרי עשר פעמים אני מנח. עכשיו בשלב הבא נעשה עשר פעמים את זה, אבל כדי שנזכור את זה, לעשות עשר פעמים ואני לא אבלבל בספירה, יש לי פתרון. אז פעם אחת כבר עשיתי, אז אני אקרא להגיד שזה א', עכשיו אני אגיד ב', סט השני ב', זה אומר ככה, וב' וב' אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ולחייך שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, ועכשיו, שוב, ג' ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. וככה עד שאני מגיע ליוד, ויש לנו ככה 100 כפיפות בטן בישיבה, מאוד מאוד מומלץ לחיזוק הבטן. אז תהנו לכם, תחזקו את הבטן שלכם, תתחטפו, תרגישו בכיף עם הגוף שלכם, וניפגש בלייב בשידור הבא, בסרטון הבא. ביי ביי.